בשלוש נקודות יישוב בגליל המערבי היו הבוקר עדים לנפילת מטוס המיג הסורי בנהריה. הראשונים שהבחינו בכך היו תושבי אקו. באקו, בשכונה די מאוכלסת, היינו מין בלון צונח, וכמה מהתושבים נסעו ברכב וראו שמהצד של הערבים, מהכפר, לקחו את הטייס. המיג הסורי נפל בנהריה ובעת ובעונה אחת צנח טייסו בכפר הערבי מקר, כ-6 קילומטרים מזרחית מעכו וכ-12 קילומטרים מנהריה. מספר אחד מתושבי הכפר, יעקב אבו זלם, שהוביל את הטייס הסורי לבית החולים בנהריה. שמעתי רעש של מטוס, אז תכף בערך ברבע לשש, אז רצתי החוצה לבית של אחי, הוא גר בקומה שנייה, והסתכלתי לכיוון הרעש, אז ראיתי טייס צונח במצנח שלו, אז תכף לקחתי את המכונית, ורצתי כדי להציל אותו, להציל חיי אדם. זה היה בשדות של מקר. ומיד ניגשנו למקום, אני עם שלושת האחים שלי, וראינו שם באמת שוכב טייס פצוע, ותכף התחלנו לחלץ את הבן אדם מהציוד שלו, ושמנו אותו למכונית ורצנו לבית החולים. זגוגיות הבתים, החנויות והמכוניות ברדיוס של עשרות מטרים היו מנופצות. אחד התושבים בשיקון בנהריה שניזוק בעת נפילת המטוס מספר. שמעתי שהרעש חוזר לאט, לא כמו שמטוס, כי קודם רואים את המטוס ואחר כך שומעים. אז הרעש הזה, שמעתי אותו קרוב, ובזמן קצר כבר לא שמעתי כלום בגלל שהיה התפוצצות. וראינו אש גדול שנכנס כמעט בכל החלונות, נשבר הכל בבת אחד. אני קפצתי בטח בחדר של הילד, והם היו כבר על הרצפה עם אשתי, ואני קפצתי על הילד, נכון? זה היה הלק משנייה. וככה, כמו חייתי בתחתונים, לקחתי את הילד, רצתי זאת למקלט, ואחר כך בא אשתי עם בגדים ועליתי. ואחר כך ראיתי שנשבר הכל, ובמיטה היו רסיסים קטנים, ובמיטה של הילד, ובמיטה שלנו. אחר כך הרגשתי איזה שמהחום הזה, אני לא יודע מה זה היה, אש אולי נגע בי משהו. אש היה שם בשני הצדדים, אבל זה היה אש לפי דעתי מהדלק. שאחר כך שזה, אני חושב שזה היה כפפיים של ה... בגלל שההתפוצצות קרה למעלה, לא רחוק. לא, פאניקה בשום אופן, כל אחד עם הילדים, ואנחנו רצנו כאן בפנים. ראינו חלקים מהמטוס, די גדולים, לקחו כבר, ופרשוט. אבל זה לא היה של הטייס, אלא זה היה הבלם של ה... זה היה בדיוק בפינה כאן. טוב, אנחנו לא ידענו, הסתכלנו, אולי רואים טייס או משהו, כבר ידענו. אותו הדבר, בכל הדירות, רק זכוכית ותריסים, והסתכלנו, ראינו שאף בן אדם לא נפצע, והילדים בסדר, והתחלנו לעבוד, מה לעשות? התחלנו לעבוד, כרגיל, שתינו תה, והתחלנו לעבוד.